אתה רוצה להיות פוליטיקאי? אני כל כך רוצה לעשות מה שאני באמת אוהב. מזל שיש לי לפחות מקום שמור. נשוי לנעמה, אב לשלושה, סב לשלושה, שר הרווחה לשעבר, מאיר כהן! כל הזמן יש כאן אנשים שלא מפסיקים לחבק את אבא שלי, לא כל כך מצליח להגיע אליו יותר מדי. זה משהו שזו משימה די בלתי אפשרית. אני חושב שמצאתי את איפה שכל הכיבוד. המשפחה שלך? כן, זה הבן שלי. זה הבן שלך. אני הפסקתי, מה שנקרא, לשכנע אנשים להצביע למפלגה שלו, שאבא שלי נמצא בה, כחול לבן. לא תשתכנעו, אני לא אחפור לכם יותר לעולם. הגעתי עכשיו לדימונה, יום שישי. סוף. האחרונה שהייתי כאן היה שלט של יש עתיד. אמא? את פה? החדר שלי. זה יפתח, אחי גדול, גלעד, וזה אני. אני מצאתי איפשהו ברשת תמונה של איזה גיטריסט מבוגר, של איזה להקה, אני לא זוכר איזו. הוא נראה ממש ממש דומה לאבא שלי בקטע מצחיק. אז אני משתמש בתמונה הזו בתור התמונת איש קשר שלו. היי, אבא. היי. יש משהו שאני יכול לעזור? אתה בסדר עם חריף? מה קורה בקמפוסים? מה האווירה? יש תחושה של שינוי? האמת שאני לא מרבה לדבר יותר מדי בקמפוס על פוליטיקה. למה? אז איפה מדברים אם לא בקמפוס? אני לא יודע. איזה סטודנטים אתם? אתה מכיר את זה שאתה נמנע מלדבר על פוליטיקה כי אתה לא בטוח שאתה רוצה לשמוע את הדעות? מה, וזה שאתה בא מבית של פוליטיקאים, זה לא עושה לך? אני מנצל את זה שלא כולם יודעים את זה. אני לא מיד אומר שאני בן של, אני אוהב את זה שלא מכירים אותי. צריך להמיך את האש? כן, תמיך את האש, תמיך את האש לגמרי. טם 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 טם. הוצאתי בירה שחורה, אתה רוצה? לא. מה? אתה אוהב בירה שחורה, לא? לא. לא? הלאה. אוקיי. טוב, אני אחזיר את זה. אתה פחות מעורב אבל בזה. אתה עסוק בעולם שלך, נכון? אני, יש לי לימודים, אבל אני משתדל. יפתח וגלעד, רק דע לך. הם כן, הם... וואו, יפתח כל כולו בזה. מרגיש. יפתח כמוני, גם גלעד. ואימא, מרגישים שזה שעת חירום. כן, אני גם מרגיש את זה, אני משתדל לעשות מה שאפשר. בחודשים האחרונים ישבנו פחות ולא שאלתי אותך המון שאלות שאני רוצה. מה שבאמת מציק לי בכל השנייה. מה מציק לך? אני אטפל בזה, אבל אחרי יום הבחירות. יש לנו עוד 10 ימים לבחירות. יש לך משהו בעין. תשנס מותניים, תנגן פחות ותעבוד. קח את שדרות ותראה מה אפשר לעשות שם. אני צריך אותך. מה אתה רוצה שיקרה ב-10 באפריל? אני רוצה שכולם יהיו מרוצים. אי אפשר בבחירות שכולם יהיו מרוצים. אי אפשר שכולם יהיו מרוצים. בבחירות יש מנצחים ומנוסחים. מה אתה רוצה? טוב, בוא נפנה את השולחן. משנה כמה ניסיון יש לי, תמיד יש לי פחד במה. לפני שאני מופיע, אני תמיד נזכר במה עשיתי בחזרות, האופן שבו ניגנתי, ואני פשוט מתמקד בלעשות אותו דבר. תמיד רציתי להיות בלהקה, ויש לי להקה. זה הישג שלי, זה הצלחה שלי. אני אומרת, צריך לעשות קאבר. למה? לג'ינגל של כחול לבן. כן!
עכשיו אני אדמיין את בני גנץ ואת יאיר לפיד כזה עם איפור שחור כזה. יאיר לפיד צריך להיות מתופף לדעתי. אתה רואה את אבא שלי במוש פיט כזה. ההורים שלי לא יגיעו להופעה, סורי. אני אולי יום אחד הם יבואו להופעה, אבל עכשיו... אני רוצה להוציא קריאה לחבר הכנסת מאיר כהן, תבוא להופעות מטל. שיבוא בתור אבא שלי, אוקיי? אני רוצה שהוא יבוא בתור אבא שלי. אבא. אני פונה אליך בבנייה נרגשת. תבוא! אתה מושך כאילו. אני בכיין! עכשיו ניכנס לאווירה הקשוחה שלי. וואו, הייתי ממש ממש צריך את ההופעה הזאת. בסדר, מה קורה? בסדר, אנחנו פשוט בסבב קרים, אז יש פה רעש. הבנתי. את יכולה שנייה לקרוא לאבא שלי החוצה? דרוב בפנים, אני לא אוכל, למה? משהו דחוף? לא דחוף, הכל בסדר.